טוב, שלום לכולם, והיום אנחנו הולכים ללמוד על התקנה של Windows 98, לא Windows 8, אלא Windows 98, זו מערכת הפעלה עתיקה ממש, יצאה לפני 20 שנה בערך, קצת יותר. ובואו נתחיל, אני הכנסתי הדמיה של דיסקט, אני הולך לעשות את זה ב-VirtualBox, סליחה, ב-VMware. אני הכנסתי הדמיה של דיסקט לתוך ה-Virtual, לתוך ה-Virtual Machine. אני רק אוודא שהבוט אורדר שלי הוא קודם כל מפלופי, ואני אפעיל מחדש, וזה התחיל עם הדיסקט. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה, מכיוון שזה hard disk חדש במרכאות, אז אני רוצה ליצור מחיצות, אז אני אכתוב את הפקודה F-Disk. וכאן הוא אומר לי, אדוני, הארד דיסק גדול מ-512 מגבייט, בוא נעבוד עם FAT32. טוב, נו, אם אתה מתעקש. בוא נלחץ, אני לוחץ על 4 Display Partition Information כדי לראות מה בעצם מצב המחיצות אצלי. אני רואה ש and no partitions defined. אז בוא ניצור מחיצה, ניצור מחיצת דוס חדשה, נוחץ על אחד, create dos partition or logical dos drive. Create primary dos, אני יכול להחליט אם אני עושה primary, extended or logical. primary זו היחידה שאפשר להתקין עליה מערכת הפעלה, ולכן אני לחץ על אחד. הוא שואל אותי האם לתת למחיצה את המקסימום size ו להפוך אותה לאקטיב. אני לוחץ לא, כיוון שהדיסק הזה הוא 20 גיגה בייט, יהיה לי מאוד חבל לבזבז כל המקום הזה למערכת הפעלה כמו Windows 98. אני אתן לזה 8,000, כלומר 8 גיגה בייט. והוא אומר לי warning, no partition are set active. אז בוא נעשה 1, והנה זה אקטיב. לחצתי על, בעצם מה עשיתי? לחצתי על 2, ואז הוא אמר לבחור את המחיצה, ואז לחצתי על 1, ולהציע יש לי 1. בוא ניצור מחיצה מסוג extended, ובפנים נעשה מחיצה לוגית של 100%. הוא אומר לי, you must restart your system for your changes to take effect. בסדר, אוקיי. בוא נפעיל מחדש. יופי, אם אני אגש עכשיו לכונן C ואני אעשה dir, זה יגיד לי invalid media type. הסיבה לזה כי C עדיין לא פורמט, אז בואו נעשה פורמט, לא דורמט אלא פורמט. C.2, בואו נעשה כרגע סימן שאלה, כי אני רוצה להשתמש ב-S, copies system files to the formatted disk. אני רוצה להתקין, לשים את הגרעין מערכת הפעלה DOS על על המחיצה הזו, אז זה מה שאני אעשה. הוא שואל אותי אם לתת לייבל למחיצה הזו, זה משהו שדי מתעלמים ממנו במערכות הפעלה מודרניות, אבל בוא ניתן לזה את הלייבל Win98. אז בוא נראה C, אני אעשה דיר, כמעט לא אין כלום, יש קובץ אחד, אבל אם אני אעשה דיר אני אחפש גם את הקבצים הנסתרים, אז אני רואה שיש בעצם שלושה קבצים, יש את IOCs, MS-DOSIS וcommand.com. אני רוצה ליצור תיקייה שנקרא לה DOS, ובואו ניכנס אליה, ואליה אני אעשה copy מ-A.2 את כל מה שיש שם. ואם אני לא רושם לאן, אז לאיפה שאני נמצא, ואני נמצא עכשיו בתיקייה DOS, אז אני אעתיק את כל תוכן הדיסקט אני אעתיק אליי. למה עשיתי את זה? כי על הדיסקט יש כל מיני דברים, יש למשל אני אראה לכם, יש למשל את הפקודה F-Disk, את הפקודה Format, ויש גם את הפקודה Edit, כמו שאתם רואים, Scan Rage, כל מיני Move Exit שאני רוצה אותו, Move זה הפקודה שנותנת לי להעביר קובץ ממקום למקום, אז אני רוצה אותם. בוא נעשה, נלך רגע אחד אחורה, ונגיד הקובץ move, אם אני אקרא לו מפה,
הוא לא יבין מה אני רוצה, אבל אם אני אלך לדוס, לסמוב, הוא כן יבין מה אני רוצה. אז אני רוצה להגיע למצב שאני קורא למוב מכל מקום שאני יכול. אז אני אתן, אני אכתוב את הפקודה set path שווה cdos. בעצם עכשיו אני יכול לקרוא למוב שנמצא בתוך דוס, אני יכול לקרוא לו מכל מקום. אז בוא ניתן את הפקודה move cdos. אני רוצה להעביר קובץ שנקרא auto-exit bat, אני רוצה להעביר אותו ל-C. זה צריך שאני אכתוב לו שאני רוצה אותו ב-C, אחרת הוא לא יבין את זה. ואני רוצה גם את הקובץ config.sys ל-C. בסדר, היו לכם שיעורי בית ללמוד מה הקבצים האלה עושים. בואו נעשה clear screen, ואני רוצה לעשות edit לאותו exit bat. אני לא אגלה לכם את שיעורי הבית שלכם, אבל אני כן רוצה לעשות פה את מה שעשיתי קודם, ואני רוצה לערוך גם את config sys, ואני אכוון, הרי העתקתי את זה מתוך הדיסקט, אבל שמתי את זה בתוך התקייה דוס, אז אני רוצה לכוון את הכל שיהיה מתוך דוס. את כל אלה לא צריך. אמרתי כמה קשה לעבוד בדוס. אני מסריך לכם את את שיעורי הבית שלכם, ש הייתם צריכים ללמוד מה הקבצים האלה עושים. אני עושה פה כל מיני שינויים, לא שאתם צריכים לדעת יותר מדי מה זה עושה. עוד מה שאני רוצה לעשות זה להעיף את הסטות הזאת ולכתוב פה smart drive c3000/x. בוא נקרא מה smart drive עושה. אז install and configures the smart drive disk caching utility. עושה בעצם איזשהו קאשינג. ואם אתם פשוט כותבים את הסייז, בוא נעשה עוד פעם רגע אחד, נראה שלא כתבתי איזה שטות פה. לא צריך את ה-X הזה. אפשר אפילו לעשות 6. אוקיי, בוא נעשה ריסטארט, אבל אני גם רוצה להוציא את הדיסקט. אז בוא נוציא את הדיסקט. בוא נעשה ריסטארט. עכשיו זה אמור לעבוד בלי הדיסקט. הנה, אפילו קיבלתי את הלוגו של Windows 98. למרות שזה עוד לא התקין כלום. אבל הנה, הנה אני בתוך C, ויש לי את התיקייה הדוס, והכל מגניב. ויש לי איזשהו RAM drive, שאני לא יכול להגיע אליו, אבל זה בעצם קאשינג כזה שאני אוכל לעשות דברים יותר מהר. אני רוצה עכשיו לשים את התקליטור. אני אשים את התקליטור של Windows 98. בוא נראה, אני אתן לכם לראות את כל מה שאני עושה. אוקיי, שמתי את ההדמיה של התקליטור. ולדעתי הכונן שלי הוא כונן E. אז בוא נעשה E, סדיר. כן, Win98SE, בוא נעשה דיר. אוקיי, יש לי תקיעה בשם ENA ותקיעה בשם LOCK. ENA זה באנגלית עם אפשרות לכתוב בעברית, ולוק זה ממשק בעברית. לא בא לי על הממשק בעברית, בוא נתחיל את הממשק באנגלית דווקא. אני חוזר ל-C ואני אצור תקיעה בשם Win98SE. SE זה ראשי תיבות של Second Edition בהשוואה לנגיד, לא יודע, Windows 7, זה כמו להתקין Windows 7, Service Pack 1.
דיר, העתיק היה כמובן ריקה. ואני רוצה להעתיק e/win98c/ena/כוכבית.כוכבית. אני רוצה להעתיק את כל מה שיש ב-e לפה, צריכים להיות איזה 100 קבצים, משהו כזה. 99, כן, צדקתי, 99. למה העתקתי בעצם? כי הארדיסק עובד יותר מהר מסידירום, למרות שהכל פה מדומה, אז כביכול הכל עובד מהארדיסק שלי, אבל עדיין, הארדיסק עובד יותר מהר מסידירום, ואני אתקין את מערכת הפעלה שלי מתוך המחשב עצמו. במערכות קודמות, מי שהיה טכנאי בתקופה הזאת, זוכר שפעם היית רוצה לעשות איזשהו שינוי בווינדוס, היית צריך את הדיסק, אז אתה היית תמיד מעתיק את הדיסק לתוך המחשב בשביל לשכוח מהשטות הזו. יאללה, בוא נחץ על סטאפ, בוא נתחיל. לפני שאני אעשה סטאפ, אני אכתוב סטאפ IS, כמו שאתם יכולים לקרוא, זה מוותר על הסקן דיסק, כי אין שום סיבה, הרגע זה ארדיסק חדש כביכול, אין שום סיבה לעשות את זה ולבזבז זמן. יאללה, אז ההתקנה מתחילה, בוא נקבל את התנאים והרישיון. שואל אותי לאן להתקין את זה, אני אתקין ל-C Windows. אוקיי, הוא מבקש ממני את התצורה של Windows, אז בואו נחליט מה אני רוצה להתקין ומה לא. קודם לכן אני אתן אסי אגסי, וזו החברה שלי. אוקיי, בואו נעיף מכאן קודם כל את הכל ונחליט מה אני רוצה להתקין. זה היופי דרך אגב, ב-Windows 98 אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה, אז בוא נראה את ה-accessibility, אני אתקין במלואו גם כל accessories, גם את ה-address books, desktop teams, זה מגניב, internet tools, connection sharing, וזהו, לא צריך את כל ה-Microsoft wallet, בא לי להגיד שזה חיקוי עלוב לגוגל וואלט, אבל זה היה הרבה לפני. מולטימדיה, אני רק רוצה שתראו שאני יכול ב-Windows 98 אפילו להסיר את ה-volume control. תבינו לאיזה רמה הגענו בווינדוס 98. האונליין סרוויס לדעתי מיותר, כן מיותר. Outlook Express אני לא מתכוון להשתמש, את הסיסטם טולס אני אתקין את הכל. קומפיוטר ניים, אני אתן לו שם גנרי כמו קומפ 1, וורק גרופ, אני אקרא לקבוצת עבודה שלי וורק גרופ. פעם אין לזה משמעות עצומה, היום לא. אז יש לנו אנגליש והיברו ביחד, ואני גר בישראל. הוא עכשיו יריד לי, בוא תיצור דיסקט חירום. במקרה ומערכת ההפעלה שלך לא תעלה, אז יהיה לך דיסקט שנוכל להתחיל ממנו. אז אין יותר דיסקטים, אני אגיד לו, שמע אחי, לא. ונעשה נקסט. טוב, Welcome to Microsoft Windows 98. קחו בחשבון שאם תקראו את מה שמייקרוסופט ערכו לכתוב פה, אתם תחשבו שקניתם חללית ולא מערכת הפעלה, הם ממש עשו פה שיווק מדהים למערכת שלהם. וסיימנו, בואו נעשה ריסטארט, סיימנו את החלק הראשון של ההתקנה. הוא עכשיו יחפש plug and play devices, כלומר שהוא ימצא כל מיני דברים אבל הוא לא יודע להתקין אותם. אוקיי, בוא נפתח מחדש. אוקיי, הוא מבקש שאני אתחבר לרשת, אין לי פה באמת רשת, זה רק אני עם עצמי. הוא מתחיל לזהות כל מיני התקנים, דיפולט מוניטור. אוקיי, אז
כן, ברוך הבא לווינדוס 98, זה נראה על הפנים. והסיבה לזה כי לא מותקנים דרייברים, אני רק אראה לכם איך מתקינים דרייברים למערכת הפעלה כל כך מיושנת בווירטואל בוקס. יש לזה איזה כפתור פה צריך להיות, בואו נראה, אולי זה כאן. בוא נחבא פה, צריך איזה כפתור כזה, אבל בוא נעשה שאטדאון ונגש, נגש הנה ובוא נעשה סטינגס. הנה, install VMware tools, אוקיי. אז מה צריך לעשות? זה ללכת ל-manage וללכת ל-install VMware tools. בוא נגדיל את זה בינתיים. אוקיי, אז בוא נתקין את VMware Tools, הוא יתקין לי את הדרייבר לכרטיס המסך ואני אוכל לראות קצת יותר מ-16 צבעים. דגש הפרזיזם, בסדר, אוקיי, טוב. הוא אומר לי בוא נפעיל מחדש, בוא נפעיל מחדש. בינתיים זה עולה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, כבר רואים קצת יותר טוב. בואו אולי נגדיל את הרזולוציה. רזולוציה שיהיה אפשר לעבוד איתה. אפשר 1920x1080? לא. בוא נעשה 1200. נעשה את זה. אוקיי, טוב. מעניין למה אני לא שומע כלום. הוא לא התקין לי את הדרייבר של הסאונד, בוא נראה. כן, לא התקין את הדרייבר של הסאונד, בסה. מה שאני אעשה בתור התחלה זה לבטל את הכניסה לרשת בכל פעם. אז בוא נבטא את הכניסה לרשת. שואלתי אם אני רוצה להפעיל מחדש, יאללה נפעיל מחדש. אוקיי, בוא נעיף מכאן כל מה שאני לא רוצה. טוב, זה Windows 98. בשלב הראשון בוא נתחבר לאינטרנט. ובוא נלך לגוגל ונוריד Firefox 2. יש את האתר הזה oldversion.com שדרכו אפשר להוריד גרסאות ישנות של דברים. כן, עכשיו אתם מבינים למה אני קורא לזה explorer, כי הוא לא יודע לעשות דברים פשוטים כמו להוריד קובץ exit מאתר אינטרנט. הסיבה שאני מוריד פיירפוקס ולא כרום היא שפיירפוקס עובד בווינדוס 98 ולא כרום.
שקט. יפה, אתם רואים, אמרתי שזה עובד וזה התנקם בי. כן, זו הייתה דרך אגב תקלה שהיא הייתה מאוד נפוצה בווינדוס 98, שפתאום תוכנית הייתה אומרת לך שהיא ביצעה משהו לא חוקי ונאלצת להיסגר, כמו פה. טוב, נמאס לי. אם לא תהיה ברירה, נאלץ להוריד נטסקייפ. נטסקייפ 9 יעבוד בווינדוס 98, לא יודע, בכלל אתרים לא יעבדו בווינדוס 98. או, פיירפוקס לא קרס. טוב, בואו נעיף את ה... זה ונשתמש בגוגל. טוב, אז אינטרנט יש, סאונד דרייבר, שאלה אם שווה לי להתאמץ בשביל זה. בוא נעשה את הווינדוס קצת יותר מגניב. יש כזה של ווינדוס שמאוד אהבתי, הנה. חייבתי את זה. איזה יופי, מהמם. בוא נראה איך מפעילים סאונד. יאללה, בוא נראה איך מפעילים סאונד. VMware Windows 98 Sound Driver. יש אפילו סרטון יוטיוב שמסביר איך לעשות את זה. אני רוצה להוריד משהו, לא אכפת לי מכיוון שזה מכונה וירטואלית, אז פחות, למרות שווירוסים יכולים לעבור בעיקרון, אבל הסיכוי הוא די נמוך, אז לא אכפת לי. סאונד בלאסטר PCM 28 דרייבר פק, אוקיי. אין, וואלה, זה מצא. וואלה וואלה. וואלה וואלה, דווקא וואלה. יאללה, בוא נפעיל מחדש, נראה אם נשמע משהו. או, הנה, שומעים. איזה יופי. Windows 98 הנוסטלגי. איזו נוסטלגיה. טוב, אז בוא נעשה כמה דברים. אתם יודעים מה לא עשינו? לא פרמטנו את קונן D. אז אם אני אנסה... Not accessible, אז בוא נפרמט אותו. אפשר לעשות קוויק, נצטרך לעשות פול. או, זה מדהים איך כל דבר היה עושה סאונד פעם, ואיך לא היינו מתעצבנים מזה.
ממש כל דבר היה עושה פעם סאונד. טוב, בואו נגדיר כמה דברים. virtual memory, אז קודם כל נכוון אותו שיהיה בכונן D, וצריך לעשות אותו פי 1.5 מהרם. אז בואו נפתח קלקולטור ונעשה 256, כי זה מה שהגדרתי, כפול 1.5, 384. אז 384. למה אני עושה את זה? כדי שמערכת הפעלות צריך לשחק עם הגודל הזה, גדול קטן, גדול קטן. אז הנה, במקום להגיד לו שזה דסטופ קומפיוטר, אני אגיד לו שזה נטוורק סרבר. הוא לא יעשה מי יודע מה הרבה עם זה, הוא פשוט ישנה קצת את המשאבים של המחשב. search for new floppy drive, בטח, כן, ממש בא לי על זה. בסדר, וגרפיקה מלאה, איזה יופי, לא צריך להפעיל מחדש. בוא נמחק מכאן דברים שאני לא צריך. זהו, אני חושב שווינדוס 98 עובד בצורה מגניבה. זה בגדול כל מה שיש לנו להראות היום, אז תבלו לכם ובהצלחה במבחן.